הזמנים באמת ממש נחמדים אחרי שלומדים להכיר אותם. ממש טעים. פיצה עם עובש משבוע שעבר. גם אני לא עומד בפני זה. זה ממש דוחה. אבל לא מצליח לעצור את עצמי. קריס, לא! תסיים את זה אתה שבעצם. אני סיימתי לאכול. המשימה שלנו הושלמה. אנחנו מחזירים עכשיו את השדים את הזמנים הביתה, לאפשר להם לחיות כצוות הניקוי הכי קולי והכי מדהים בטבע. והייתי גם גאה להיות אחד מכם. ואני מצטערת שניגעתי כל כך מהבשר עקוב. אני מבטיחה שזה לעולם לא יעצור אותי שוב ותמיד אעשה את העבודה. אני אוהבת איתכם חבר'ה, אבל האוכל שאתם אוכלים די דוחה. וכדי שכולכם תדעו, אני הייתי אלוף הדיוק בכל ההרפתקה שלנו ושיחקתי אותה בענק. ואני הייתי שט הזמני וגם שיחקתי אותה בענק, נכון?